שלום, תודה שחזרתם אליי. הגיע הזמן לעצור טיפה עם התיאוריה ולפתור כמה תרגילים ממה שעשינו עד עכשיו. אז בואו נתחיל. תחילה כהרגלנו נזכר בתיאוריה ושימו לב, לצורך התרגילים אני מזכירה את התיאוריה כרגע רק עבור מטריצה A מסדר n על n עם איברים בשדה F. אני מאמינה שבשלב הזה כבר יודעים לתרגם את הדברים המתאימים עבור אופרטור. אז פולינום אופייני של A, f למדה שווה לדטרמיננט של למדה i מינוס a, ולמדה 1 הוא ערך עצמי של a אם ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא פולינום מתוקן ממעלה n, והריבוי של למדה 1 כשורש בפולינום האופייני זה הריבוי האלגברי של למדה 1. סכום כל הערכים העצמיים שווה לעקבה של a, ובנוסף העקבה, כלומר סכום כל הערכים העצמיים, שווה מינוס an מינוס 1. מי זה an מינוס 1? נכון, המקדם של למדה n מינוס 1 בפולינום האופייני. מכפלת כל הערכים העצמיים של a שווה לדטרמיננטה של a, ובנוסף הדטרמיננט של a, כלומר מכפלת כל הערכים העצמיים, שווה למינוס 1 בחזקת n כפול a0. מי זה a0? נכון, המקדם החופשי בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 שווה למימד המרחב העצמי שלו, ומהו המימד המרחב העצמי? n פחות הדרגה של a פחות למדה 1i, וכידוע תמיד גדול או שווה מ-1. למדה 1 שווה 0, ערך עצמי של a, אם ורק אם a לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי שלו שווה ל-n פחות הדרגה של a. שימו לב, אם מציבים פה 0, נשארים עם n פחות הדרגה של a. והנה משפטי הלכסון שלמדנו, אנחנו שוב מנסחים עבור מטריצה. a לחסינה מעל f, אם ורק אם קיים ל-fn בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a. a לחסינה מעל f, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, ו-a לחסינה מעל f, אם ורק אם לכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. ודבר אחרון שראינו זה תנאי מספיק, אבל לא הכרחי ללכסון, זה של-a יש n ערכים עצמיים שונים ב-f. זהו, עכשיו ניגש לפתור תרגילים. אז הנה התרגיל הראשון, נתונה לנו מטריצה A, ממשית, 3 על 3, כך מה אנחנו יודעים עליה? A כפול 1, 2, 3 שווה ל-2, 4, 6, ואנחנו יודעים שהדרגה של A מינוס I קטנה ממש מהדרגה של A מינוס 2I. מה אנחנו רוצים לעשות? סעיף ראשון, הראו ש-A לחסינה. מה נעשה בסעיף השני? חשבו את det A ואת trace A. את הדטרמיננטה והעקבה של A. אז הנה הפתרון. סעיף ראשון, ננסה למצוא את הערכים העצמיים של A. שימו לב, A לא נתונה, אנחנו לא יכולים לחשב ערכים עצמיים. מה נעשה? נשתמש במידע שיש לנו. אז בואו נסמן את V להיות 1, 2, 3. מאיפה לקחתי את זה? נכון, זה נמצא פה למעלה. ומה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש-A כפול V שווה פעמיים V. שימו לב שכאן V כתוב כשורה, אבל כשאנחנו כופלים במטריצה זה עמודה. אבל לא נורא, אנחנו נמצאים ב-R3, ב-R3 שורות עמודות, מבחינתנו אותו דבר, רק לשמור על כללי הכתיבה. אז מה גילינו בינתיים? גילינו ש-2 הוא ערך עצמי של A. עכשיו, בואו נראה מה זה אומר. זה אומר ש3 פחות הדרגה של a מינוס 2i גדול או שווה מ-1. אם 2 הוא ערך עצמי, הריבוי הגיאומטרי שלו גדול שווה ל-1. אם כך, 3 פחות הדרגה גדול שווה 1. תעבירו אגפים, ומה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שהדרגה של a מינוס 2i קטנה או שווה מ-2. עכשיו, למה הדרגה הזו חשובה? כי שימו לב, יש לנו פה עוד נתון. אנחנו יודעים שהדרגה של a מינוס i קטנה ממש מהדרגה של a מינוס 2i, שהרגע ראינו שקטנה או שווה 2. לכן, הנתון הזה אומר, מהנתון הזה אנחנו מקבלים שהדרגה של a מינוס 2i צריכה להיות קטנה ממש מ-2, ולכן מה היא יכולה להיות 0 או 1. כשיש לנו כמה אופציות, אנחנו מנסים לבדוק. אם נצליח לשלול אחד מהם, נדע בוודאות מה הדרגה של a מינוס i. אם לא נצליח לשלול, נצטרך לקחת בחשבון את שתי האפשרויות. אז בואו נראה. בואו נניח שהדרגה תהיה 0. אם הדרגה היא 0, מה זה אומר?
זה אומר שהריבוי הגיאומטרי של 1 יהיה 3 פחות הדרגה של a מינוס i, אבל אנחנו מניחים שפה כתוב 0, לכן 3 פחות 0 ייתן 3. זה אומר שאם הדרגה היא 0, הריבוי הגיאומטרי של 1 הוא 3. רגע, זה אומר של-1 יש 3 וקטורים עצמיים בלתי תלויים, אבל אנחנו כבר יודעים שגם 2 הוא ערך עצמי, אז הוקטור העצמי של 2, יחד עם השלושה הבלתי תלויים של 1, ייצרו לי 4 וקטורים בלתי תלויים ב-R3, וזו כמובן סתירה. לכן לא ייתכן בשום אופן שהדרגה של a מינוס i היא 0, ונשארנו רק עם האופציה שהדרגה של a מינוס i היא 1. זה אומר ש1 הוא ערך עצמי, ועכשיו שאנחנו יודעים את הדרגה, בואו נחשב ריבוי גיאומטרי. מה היה הריבוי הגיאומטרי של 1? 3 פחות הדרגה של a מינוס i, אנחנו כבר יודעים שפה כתוב 1, אז 3 פחות 1 שווה 2. קיבלנו עם כך ש1 הוא ערך עצמי עם ריבוי גיאומטרי 2. אם כך, סכום כל הריבועים הגיאומטריים הוא 3. עבור הערך העצמי 1 קיבלנו 2, עבור הערך העצמי 2 קיבלנו 1, סך הכל 3. סכום הריבועים הגיאומטריים הוא n, כי ה-n שלנו הוא 3, ולכן לפי משפטי הלכסון, a לחסינה מעל r. למה מעל r? כי הערכים העצמיים שמצאנו, כולם נמצאים בשדה r. זהו, סיימנו לענות על סעיף א'. סעיף ב', אנחנו רוצים דטרמיננטה ויקבע. זוכרים? הדטרמיננטה זה מכפלת כל הערכים העצמיים. 2 מופיע פעם אחת, 1 מופיע פעמיים, לכן הדטרמיננט של a שווה ל-2 כפול 1 כפול 1 שזה 2. ולמה יהיה שווה יקבע? נכון, לסכום 2 ועוד 1 ועוד 1 שזה שווה ל-4. זהו, סיימנו את התרגיל הראשון, נעבור לתרגיל הבא. הפעם יש לנו מטריצה A, ממשית מסדר 6 על 6, ומה נתון עליה? הנתון הראשון אומר שהדרגה של A היא 4. הנתון השני אומר שהדרגה של 3i ועוד a גם היא 4. הדטרמיננט של 10i ועוד 2a שווה 0. והנתון הרביעי אומר שלמערכת המשוואות הליניארית a מינוס 2i כפול x שווה 0, יש אינסוף פתרונות. הרבה מאוד נתונים על המטריצה A. מה שואלים אותנו? א', הראו ש-A לחסינה, ב', חשבו את היקבע של A. אם כך, בואו נתחיל לנתח את הנתונים כדי לדעת האם A לחסינה או לא, ואחרי שאני אסיים לעשות את א', כמובן ש-A לחסינה, כי אמרו לי להוכיח, ואחרי זה נוכל גם לעשות את סעיף ב'. אז בואו נתחיל. אז אנחנו מסתכלים נתון נתון ומנסים לדעת מה ניתן ללמוד על A מתוך הנתון שלנו. הדרגה של A שווה ל-4. זה אומר, מטריצה 6 על 6, דרגה 4, זה אומר שהיא לא הפיכה. רגע, אם היא לא הפיכה, זוכרים מה התזכורת אמרה לנו? ש0 הוא ערך עצמי. מה הריבוי הגיאומטרי? נכון, n פחות הדרגה של A. 6 פחות 4 שווה 2. עכשיו אנחנו רוצים להתחיל לסכם את כל מה שאנחנו לומדים בטבלה. אז בואו נרשום לעצמנו טבלה. מה גילינו בינתיים? שערך עצמי 0 הוא מריבוי גיאומטרי 2. אם כך, אם הריבוי הגיאומטרי הוא 2, מה אנחנו יודעים על הריבוי האלגברי? נכון, לכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי גדול או שווה ריבוי גיאומטרי. זה לא הופיע בתזכורת, אני מקווה שאתם זוכרים את זה. לכן פה אנחנו כותבים לפחות 2. עכשיו נעבור לנתון הבא. הנתון הבא אומר שהדרגה של 3i ועוד a שווה ל-4. הנה לנו עוד מטריצה מדרגה 4 ומסדר 6 על 6. זה אומר שגם היא לא הפיכה, ולכן גם הדטרמיננט של 3i ועוד a היא 0. בואו נכתוב את זה קצת אחרת. דטרמיננט של a פחות מינוס 3i. אנחנו כל הזמן מחפשים a מינוס למדה i או למדה i מינוס a. לכן 3i ועוד a נכתוב a ועוד 3i, ואת ה ועוד 3 נכתוב כמינוס מינוס. אם כך גילינו שהדטרמיננט של a מינוס 3i שווה 0. מה זה אומר לנו? נכון, זה בדיוק אומר לנו שמינוס 3 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי. מינוס 3 הוא שורש של הפולינום האופייני. הצבתי במקום למדה מינוס 3 וקיבלתי 0.
ולכן מינוס 3 הוא שורש של הפולינום האופייני. ולכן הוא ערך עצמי. עכשיו בואו נחשב את הריבוי הגיאומטרי. כאשר אני יודעת את הדרגה של המטריצה A מינוס למדה I, או למדה I מינוס A, אני יכולה לחשב ריבוי גיאומטרי. אז הנה הריבוי הגיאומטרי. N מינוס דרגת המטריצה, 6 פחות הדרגה של 3i ועוד a, זה 2, 6 פחות 4 שווה 2. שוב, נוכל להוסיף לטבלה שלנו את הערך העצמי עם הריבוי הגיאומטרי המתאים. מינוס 3 עם ריבוי גיאומטרי 2. וגם כאן הריבוי האלגברי לפחות 2. בואו נמשיך לנתח את הנתונים. עכשיו, הנה לנו עוד מטריצה שהדטרמיננטה שלה היא 0. גם מפה ננסה לגזור ערך עצמי. הנה I, הנה A, יש לזה סיכוי לא רע. אז בואו נראה. מה אנחנו לומדים? הדטרמיננט של 10i ועוד 2a שווה. שימו לב, אנחנו רוצים למדה i מינוס a או a מינוס למדה i. יש לנו פה מקדם ל-a שקצת מפריע. בואו נוציא אותו מחוץ לדטרמיננטה. כשמוציאים 2 החוצה, כאן נשאר a, כאן נשאר 5i, אבל לא לשכוח ש2 יוצא בחזקת 6. לכן, 2 בשישית כפול הדטרמיננט של 5i ועוד a שווה 0. אוי, זה מזכיר לנו בדיוק את מה שקיבלנו כאן. כאן היה 3i ועוד a, למדנו שמינוס 3 הוא ערך עצמי. כאן אנחנו מקבלים 5i ועוד a, דטרמיננט שווה 0, ולכן מינוס 5 הוא ערך עצמי. אבל הפעם אין לנו דרגה, ולכן לא יודעים ריבוי גיאומטרי. מה נכתוב בטבלה? שמינוס 5 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי לפחות 1. כי אני יודעת שהוא מופיע לפחות פעם אחת. אולי הוא מופיע יותר. ומה הריבוי הגיאומטרי? אנחנו עדיין לא יודעים כי אין לנו דרגה. לכן מה שיודעים בשלב הזה, שמינוס 5 מופיע בריבוי אלגברי לפחות פעם אחת. סיימנו עם נתון מספר 3, עוברים לנתון מספר 4. למערכת a מינוס 2i כפול x שווה 0, יש אינסוף פתרונות. הנה לנו עוד דרך לומר עבור מטריצה ריבועית מסדר 6 על 6 שהיא לא הפיכה. למערכת יש אינסוף פתרונות. שוב בדיוק כמו קודם, אנחנו לומדים אם כך ש6 פחות הדרגה של a מינוס 2i חייב להיות גדול שווה מ1. יש לי אינסוף פתרונות, יש לי לפחות דרגת חופש אחת. מספר דרגות החופש, אם זו מטריצת המקדמים, זה n פחות דרגת מטריצת המקדמים. 6 פחות הדרגה גדול שווה 1. שוב, מה זה אומר? זה אומר שהפעם 2 הוא ערך עצמי. כי במקרה הזה, a מינוס למדה i, לכן למדה יהיה שווה ל-2. אז הנה אנחנו מוסיפים גם את זה. 2 ערך עצמי, שוב מה אנחנו יודעים? מריבוי אלגברי לפחות 1. סיימתי לעבור על כל הנתונים. בואו נראה בינתיים מה אנחנו יודעים. בינתיים קיבלנו שסכום הריבועים האלגבריים הוא לפחות 6, שזה n. 2 ועוד 2 ועוד 1 ועוד 1 זה 6. רגע, זוכרים? מעלת הפולינום האופייני היא כסדר המטריצה, 6. אם מצאנו כבר 6 ערכים עצמיים, 6 שורשים, בריבועים האלגבריים הוא לפחות 6, יותר מ6 לא נוכל לקבל. ולכן זהו. אלה הם הריבועים האלגבריים. הריבוי האלגברי של 0 יהיה 2, של מינוס 3 יהיה 2, של מינוס 5 יהיה 1, ושל 2 יהיה 1. אבל רגע, ריבוי אלגברי 1 יגיד לי ריבוי גיאומטרי 1, ולכן סיימתי את הטבלה שלי. 1, 1, 1, 1, והלפחות הפך לבדיוק. ושימו לב מה קיבלנו. קיבלנו, תסתכלו על הטבלה, שלכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי, ולכן A לחסינה. סיימנו לענות על הסעיף הראשון. ועכשיו, על הדרך, גם מצאנו את כל הערכים העצמיים, לכן למצוא את העקבה זה כבר ממש לא בעיה. בסעיף ב', העקבה של A זה לסכום את כל הערכים העצמיים לפי מספר המופעים שלהם. 0 מופיע פעמיים, מינוס 3 פעמיים, מינוס 5 פעם אחת ו2 פעם אחת. סך הכל 0 ועוד 0, מינוס 3, מינוס 3, מינוס 5 ועוד 2 נותן מינוס 9. זו העקבה של A. זהו חברים, סיימנו את תרגיל 2, נעבור לתרגיל הבא. הפעם יש לנו שתי מטריצות A ו-B, ממשיות 3 על 3,
הנה המטריצה A נתונה עם מספרים, והנה המטריצה B נתונה עם פרמטרים. ושואלים אותנו, מצאו את כל הערכים של x, y, z, w ב-R הממשיים, כך ש-A ו-B דומות. A נתונה B עם פרמטרים, לכן דבר ראשון בואו נחקור את A. אז מה אנחנו נתחיל? נתחיל מלמצוא פולינום אופייני. אז מה הפולינום האופייני של A? אני על הדרך מזכירה לכם איך אנחנו מחשבים פולינום אופייני למטריצות. אז הנה, למדה I מינוס A, דטרמיננטה, צריך לחשב את הדטרמיננט הזאת. שימו לב, למדה פחות איבר באלכסון ומינוס מחוץ לאלכסון, זה מה שעשינו. עכשיו בואו נחפש משהו שיהיה לנו קל לעשות חשבונות, זוכרים? יש לנו כל מיני אופציות, למשל, שורה ראשונה ועוד שנייה יאפס לי את האחדים, מינוסים מפלוס. יש לנו פה, למשל, העמודה השלישית פחות פעמיים עמודה ראשונה, יהיה לי מינוס 4 עם מינוס 2. מה שאני בחרתי לעשות זה לאפס את 1 עם 1, ולכן מה שאני עשיתי זה עמודה ראשונה מקבלת עמודה ראשונה פחות עמודה שנייה. מאפסים את 1, פה מקבלים למדה מינוס 1, 1 מינוס למדה ו-0. זהו, מכאן מאוד קל להמשיך, כי אם נעשה R2 ועוד R1, יתאפס לנו גם האיבר שכאן, ויהיה לנו את העמודה המיוחלת, ביטוי וכל השאר אפסים. אז R2 מקבל R2 ועוד R1, וזה מה שיוצא. עכשיו נחשב לפי העמודה הראשונה, יהיה לנו למדה מינוס 1 כפול מינור מסדר 2. המינור מסדר 2 יוצא למדה מינוס 4 כפול למדה, ועוד 1 מינוס 6, לכן זה פלוס 6. מסדרים הכל יפה ומקבלים למדה מינוס 1 בריבוע כפול למדה מינוס 2. אם כך, 2 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 1, ריבוי אלגברי 1 אוטומטית אומר ריבוי גיאומטרי 1. לכן 2 כבר ידוע. עכשיו בואו נראה מה קורה עם 1. 1 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 2. מה הריבוי הגיאומטרי? צריך לעשות חשבון. אז בואו נעשה חשבון. הריבוי הגיאומטרי יהיה 3 פחות הדרגה של A מינוס I. שימו לב שהפעם אני עושה לא למדה I מינוס A, אלא A מינוס למדה I. יותר נוח לי להוריד 1 מהאלכסון בשביל לחשב את הדרגה. ניקח את A, נוריד 1 מהאלכסון ונחשב את הדרגה. אז זה 3 פחות הדרגה, תורידו פה 1, פה 1 ופה 1, זו המטריצה המתקבלת. מאוד קל לראות בעין שהמטריצה היא מדרגה 1, ולכן מקבלים 3 פחות 1 שווה 2. אם כך, קיבלנו ש1 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי וגיאומטרי 2, ו2 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי וגיאומטרי 1. מה זה אומר? נכון. זה אומר ש-A לחסינה, כי לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. בואו נרשום לנו את מה שאנחנו כבר יודעים. אלה היו המטריצות שלנו, A ו-B. קיבלנו ש-A לחסינה ודומה לאיזה אלכסונית. באלכסון יש לנו את 1 פעמיים, כי הוא מריבוי אלגברי 2, ואת 2 פעם אחת. זהו, סיימנו לנתח את A. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק מהם הערכים של x, y, z, w כדי ש-b תהיה דומה ל-a. כמובן שלקבוע ש-b דומה ל-a זה קצת יותר קשה מאשר לקבוע ש-b דומה למטריצה אלכסונית. לכן, אנחנו נרצה לדאוג ש-b תהיה דומה ל-d, אבל לא סתם d, אותה d שלנו, לאלכסונית שלנו, ואז מטרנזיטיביות הדמיון נקבל ש-a ו-b דומות. אם b דומה ל-d ו-a דומה ל-d, מטרנזיטיביות b דומה ל-a. לכן צריך לדאוג עכשיו שהמטריצה b תהיה דומה למטריצה d. אז בואו נראה. המטריצה b היא משולשת עליונה, לכן הערכים העצמיים שלה הם איברי אלכסון, כלומר x, w ו-x. x מופיע פעמיים ולכן אין ברירה, x חייב להיות 1, w מופיע פעם אחת, אין ברירה, w חייב להיות שווה ל-2. אז את x ו-w כבר מצאנו. עכשיו, מאחר ו-w מריבוי אלגברי 1, הוא גם מריבוי גיאומטרי 1, לא מטריד אותנו. לעומת זאת, כדי ש-b תהיה דומה ל-d, 1 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 2, צריך לוודא שהוא גם מריבוי גיאומטרי 2. לכן נדרוש 3 פחות הדרגה. שימו לב, אנחנו נוריד 1 מהאלכסון, נקבל b מינוס i, ואנחנו רוצים
3 פחות הדרגה של b מינוס i יהיה שווה ל-2. זה יבטיח לנו שהריבוי הגיאומטרי של 1 הוא 2. לכן, הדרגה של המטריצה b מינוס i, של המטריצה הזאת, צריכה להיות שווה ל-1, כדי שיהיה לנו 3 פחות 1 יהיה שווה ל-2. בואו נרשום את המטריצה בצורה מפורשת. אז הנה המטריצה שלנו, ואנחנו רוצים לדרג אותה ולדרוש שהדרגה תהיה שווה ל-1. הנה דרגנו. שימו לב, החלפתי פה שורות, איפסתי את y באמצעות ה-1, וקיבלנו 0, 1, 2, 0, 0, z מינוס 2y בשורה השנייה. רוצים דרגה 1? טוב, זה כבר לא בעיה. הדרגה תהיה 1 אם ורק אם z מינוס 2y יהיה שווה 0, או אם ורק אם z שווה ל-2y. לכן, לסיכום, אם אתם רוצים ש-b תהיה דומה ל-a, תדאגו ש-b תהיה דומה ל-d. וכדי שזה יקרה, מי צריכים להיות הפרמטרים שלנו? x שווה ל-1, w שווה ל-2, ו-z ו-y קשורים בקשר z שווה ל-2y. כמובן שיש לנו אינסוף אופציות לבחור פרמטרים כאן כדי ש-b תהיה דומה ל-a. זהו, סיימנו גם את התרגיל הזה ועוברים לתרגיל הרביעי והאחרון. יש לנו A מטריצה הפעם מרוכבת 2 על 2, נתונה על ידי בטא 2 מינוס 2, 0. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים למצוא את כל הערכים של בטא הממשיים, כך ש-A לחסינה. כמובן, לחסינה מעל C, כי אנחנו מסתכלים על המטריצה מעל C. אבל אנחנו רוצים שבטא יהיה מספר ממשי. אז הנה הפתרון. בואו נבדוק כרגיל פולינום אופייני, ערכים עצמיים, ונדאג לקיומו של אחד ממשפטי הלכסון. לפי תכונות פולינום אופייני, עבור מטריצה מסדר 2, זכרו שאנחנו כבר מכירים את כל המקדמים, לא צריך ללכת לדטרמיננטה. f של למדה שווה למדה בריבוע, מינוס המקדם של למדה בחזקת 1 זה an מינוס 1, ולכן המקדם הזה הוא מינוס ה-יקבע, כלומר מינוס טרייס a, והמקדם החופשי מינוס 1 בריבוע כפול a0 נותן את הדטרמיננטה. לכן a0 שווה לדטרמיננט. אם כך, במקרה שלנו נקבל למדה בריבוע, מינוס בטא למדה, ועוד הדטרמיננטה, בטא כפול 0 זה 0, מינוס מינוס 2 זה פלוס 4. ולכן הפולינום האופייני יוצא בטא בריבוע, מינוס בטא למדה ועוד 4. נכון, אפשר היה לחשב דטרמיננט של למדה i מינוס a. אבל במקרה של 2 על 2 אפשר לכתוב את הפולינום באופן ישיר. פעם פותרים ככה, פעם פותרים ככה. אם כך, אנחנו רוצים ש-a תהיה לחסינה. המטריצה היא 2 על 2, זוכרים תנאי מספיק ללכסון? שני ערכים עצמיים שונים. אם יהיו לנו שני ערכים עצמיים שונים, כלומר לפולינום יהיו שני שורשים שונים, בוודאות a לחסינה. אנחנו דורשים מעל c, ולכן לא משנה לנו אם הערכים העצמיים יהיו ממשיים או מרוכבים, כי הלכסון הוא מעל c. איך אני יודעת כשזה לא כתוב? כי השדה שלי הוא c. אם כך, מה שנשאר לנו לבדוק זה מתי יהיה לנו ערך עצמי יחיד, כלומר שורש יחיד, ואז הריבוי האלגברי יהיה 2, וללכסון נצטרך לדרוש ריבוי גיאומטרי 2. אז מתי לפולינום כזה ממעלה 2 יהיה שורש יחיד? אנחנו נחפש את זה ונבדוק, כשיש שורש יחיד, האם היא יוצאת לחסינה או לא יוצאת לחסינה? אתה מזכיר לנו שבמשוואה ריבועית, אם אנחנו רוצים שורש יחיד, שורש עם ריבוי 2, צריך לדרוש שהדיסקרימיננטה, הדלטה שלנו, שזה b בריבוע מינוס 4ac, זוכרים, משוואה ריבועית ax בריבוע ועוד bx ועוד c שווה 0, בנוסחת השורשים אנחנו רוצים שמה שכתוב מתחת לשורש, הוא אומר b בריבוע מינוס 4ac, יהיה שווה ל-0. זה יבטיח לנו שורש מריבוי 2. קטן מ-0, שורשים מרוכבים שונים, זה בסדר. גדול מ-0, שני שורשים ממשיים שונים, גם זה בסדר. המקרה היחיד שאנחנו צריכים לדאוג לו, זה כאשר יש לי ערך עצמי מריבוי אלגברי 2, הוא אומר דיסקרימיננטה 0. בואו נראה איך זה נראה אצלנו. אם כך, אנחנו רוצים לבדוק מתי דלטה שווה 0. כלומר,
ערך עצמי יחיד יהיה אם ורק אם. בואו נעשה את זה פה. זוכרים b בריבוע מינוס 4ac הזכירו לנו כאן. זה אומר אצלנו מינוס בטא בריבוע, מינוס 4 פעמים a, ה-a אצלנו הוא 1 וה-c אצלנו הוא 4, ולכן צריך שבטא בריבוע מינוס 16 יהיה שווה 0. במילים אחרות, ולא לשכוח אגב, שבטא ממשי. במקרה שלנו זו לא בעיה. אם כך אנחנו מקבלים שערך עצמי יחיד למטריצה הזו יהיה אם ורק אם בטא שווה ל-4 או מינוס 4. מה שנותר לנו לעשות זה לבדוק האם a לחסינה עבור 4 או מינוס 4. כי כל ערך אחר של בטא היא לחסינה. למה? כי יהיו לי שני ערכים עצמיים שונים ולכן בוודאות לחסינה כשהיא מסדר 2. אם כך אנחנו נבדוק כמובן עבור בטא שווה 4, עבור בטא שווה מינוס 4 באופן דומה, תבדקו לבד. אז הפולינום האופייני של a במקרה שבטא שווה 4 יוצא למדא בריבוע מינוס 4 למדא ועוד 4. מהו השורש? כלומר, מהו הערך העצמי היחיד שיש ל-a במקרה הזה? נכון, השורש של הפולינום הוא 2. לכן הריבוי האלגברי של 2 הוא 2. בואו נבדוק מה הריבוי הגיאומטרי. ריבוי גיאומטרי זה 2 פחות הדרגה של a מינוס 2i. תורידו, תזכרו שבטא שווה ל-4, תורידו 2 מהאלכסון, תקבלו 4 פחות 2 זה 2, 2, מינוס 2, ו-0 פחות 2 זה מינוס 2, לכן מקבלים 2 פחות הדרגה של 2, 2, מינוס 2, מינוס 2, זה 2 פחות 1, כי הדרגה פה היא 1, שווה ל-1. אם כך קיבלנו שכאשר הדיסקרימיננטה היא 0 ויש לנו ערך עצמי יחיד, הערך העצמי הוא 2, הוא מריבוי אלגברי 2 וריבוי גיאומטרי 1. לכן במקרה הזה המטריצה לא לחסינה. עבור מינוס 4 תקבלו את אותו דבר, תקבלו שהערך העצמי הוא מינוס 2 והמטריצה לא לחסינה. לכן לסיכום, הערכים של בטא כך ש-a לחסינה הם כל הבטות הממשיות פרט לפלוס ומינוס 4. זהו חברים, סיימנו? לא, יש לנו גם את תרגיל 5. יש לנו מטריצה 4 על 4 שנתונה עם המספרים הבאים. אני לא אקריא לכם, זה די ברור. מה אנחנו רוצים לעשות? יש לנו למדא, מספר ממשי, ערך עצמי של a מריבוי אלגברי 2. אנחנו מחפשים v ב-R4, וקטור עצמי עבור הערך העצמי למדא שהזכרנו כאן, שיקיים את התנאים הבאים. הרכיב הראשון שלו, של v, שווה ל-4, וסכום כל הרכיבים שלו שווה ל-1. שימו לב, יש לנו פה ערך עצמי למדא מריבוי אלגברי 2. המרחב העצמי של למדא מכיל אינסוף וקטורים עצמיים. אנחנו מעל R, שדה אינסופי, מרחב וקטורי עם אינסוף וקטורים עצמיים, שכולם מתאימים לערך העצמי למדא שאנחנו עוד לא מצאנו אותו. מחפשים מבין כל אינסוף הוקטורים העצמיים, אחד שיקיים את התנאים שרשומים פה. לכן, דבר ראשון, A נתונה, בואו ננסה לגלות מהם הערכים העצמיים ומיהו הערך העצמי מריבוי אלגברי 2. נקווה שיש רק אחד כזה. אז הנה הפתרון, נחשב פולינום אופייני. שוב, יש לנו למדא i מינוס a דטרמיננט. הנה מה מקבלים, שימו לב שיש לי כאן שורה נוחה. יש לי איבר אחד עם מינור אחד, אחרי זה נקבל איבר אחד עם מינור אחד, ואחרי זה נקבל איבר עם מינור 2 על 2. את כל זה אני כבר כתבתי, ויש לנו למדא מינוס 2, למדא מינוס 3 שמגיעים מפה, ובסוף נשאר לי מינור קטן פה בפינה 2 על 2, עם למדא מינוס 2, 0 מינוס 1, למדא מינוס 4, סך הכל יוצא למדא מינוס 2 כפול למדא מינוס 4 פחות 0, ולכן אנחנו מקבלים שהפולינום האופייני של a הוא למדא מינוס 2 בריבוע, למדא מינוס 3, למדא מינוס 4. אם כך, עכשיו אנחנו יודעים, הערך העצמי היחיד שהוא מריבוי אלגברי 2 הוא 2. לכן הלמדא שעליו אנחנו מדברים פה הוא 2, ואנחנו מחפשים וקטור עצמי של 2. אם כך, בואו נמצא את הוקטורים העצמיים של 2. אז הוקטורים העצמיים של 2 צריך לפתור 2i מינוס a כפול x שווה 0, או a מינוס 2i כפול x שווה 0. מאחר וכבר
רשומה לי פה המטריצה, הצבתי פנימה את 2, ומקבלים 2i מינוס a, שזו המטריצה הזאת, נעשה את החשבונות ונקבל את המטריצה הזו. עכשיו צריך לפתור את המערכת. זו מטריצת המקדמים, כפול x שווה 0. אז הנה, אלה היו הנתונים שלנו, המטריצה ומה אנחנו מחפשים, וזו המטריצה שקיבלנו עבור וקטורים עצמיים של 2. נדרג, הנה מה יוצא אחרי דירוג, נפתור את המשוואות, לא לשכוח, אלה לא הוקטורים העצמיים, אלו המשוואות של הוקטורים העצמיים. בשביל זה צריך עכשיו לפתור גם את המערכת, ואז נמצא את הוקטורים העצמיים. יש לנו פה x ועוד 2y מינוס w שווה 0, z ועוד 2w שווה ל-0, פותרים את המשוואות ומקבלים פתרון כללי. כלומר, המרחב העצמי של 2 הוא x, y, z, w שווה מינוס 2y ועוד w, y, מינוס 2w, w. עכשיו בואו נחפש מבין כל אינסוף הוקטורים האלה, מישהו שמקיים את התנאים שלנו. אז בואו נרשום את התנאים. אז יש לנו הרכיב הראשון, מינוס 2y ועוד w שווה 4, מינוס 2y ועוד w שווה ל-4, והרכיב השני, סכום, התנאי השני, סכום הרכיבים שווה ל-1. כלומר, מינוס 2y ועוד w, ועוד y, ועוד מינוס 2w, ועוד w, שווה ל-1. שימו לב, קיבלנו פה מערכת משוואות, ליניארית, היא הומוגנית. נקווה שיש לה פתרון. אם אמרו מצאו, חייב להיות פתרון. אם היו אומרים מצאו אם קיים, זה אומר שייתכן ולמערכת שלנו אין פתרון. אבל השאלה כבר מצהירה שיש פתרון. אולי אין סוף, ואז נמצא אחד, או יחיד, אבל פתרון חייב להיות. איך אנחנו יודעים? מתוך הניסוח. מצאו וקטור עצמי המקיים. ולכן הפתרון של המערכת, נרשום את הכל יפה, מינוס y שווה ל-1, מינוס 2y ועוד w שווה 4, במילים אחרות, w שווה 2, y שווה למינוס 1. נציב את זה כאן, בתוך הוקטור העצמי, ונקבל את הוקטור 4, מינוס 1, מינוס 4, 2. כמובן שלא מזיק לוודא שלא טעינו. הרכיב הראשון הוא 4, ובאמת סכום כל הרכיבים שווה ל-1. זהו, הפעם באמת סיימנו. לא, יש לנו תרגיל 6. קבעו אילו מהמטריצות הבאות הן דומות. A, B, C ו-D. אני לא אקריא אותן, אתם רואים את כל המטריצות ואנחנו רוצים לקבוע מתי הן דומות. אז הנה הפתרון שלנו. המטריצות כולן משולשות עליונות, ולכן הערכים העצמיים הם איברי האלכסון. כבר חסכנו הרבה מאוד חשבונות. שימו לב, למטריצות דומות אותם ערכים עצמיים. אז מאוד קל לראות שהערכים העצמיים של D שונים, יש לי פה 2, 1, 5, לעומת 2, 2, 4, 2, 2, 4 ו-2, 2, 4. לכן D לבטח לא דומה לאף אחת מהמטריצות A, B ו-C. לעומת זאת A, B ו-C יש להן עדיין סיכוי להיות דומות. אז בואו נשאר עם המטריצות A, B ו-C. ועכשיו, מאחר ואיברי האלכסון זהים בכולם, יש לנו את אותם ערכים עצמיים. באופן מיידי זה גם אומר אותו פולינום אופייני, כי זה הפולינום המתוקן של השורשים שלו, ממעלה 3. אותה יקבע, שזה סכום הערכים העצמיים, אותה דטרמיננטה, שזה מכפלת הערכים העצמיים. הדבר היחיד שלא מובטח זה הדרגה, אבל במקרה שלנו, כל המטריצות מדרגה 3, ולכן גם הדרגה זהה. כל שמורות הדמיון מתקיימות. האם זה אומר שהן כולן דומות? ממש לא. אנחנו צריכים טרנזיטיביות, ולכן מה שנעשה, אנחנו נבדוק לחסון. יש לנו 4 ערך עצמי מריבוי אלגברי 1, לכן ריבוי גיאומטרי 1 בכל המטריצות, והדבר היחיד שנשאר לבדוק, והוא יקבע את הכל, זה הערך העצמי 2. אצל כל המטריצות הנותרות, 2 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 2, נשאר לנו לבדוק ריבוי גיאומטרי. למה? כי אז נוכל לקבוע מי מתוך A, B ו-C דומה למטריצה אלכסונית. ומאחר וזה אותם ערכים עצמיים, זו תהיה בדיוק אותה אלכסונית. ואז מטרנזיטיביות נוכל לסגור את הפינה ולטעון מי הן המטריצות הדומות. אז אם כך, D כבר מחוץ למשחק, מחקנו. נשארנו עם A, B ו-C, ואנחנו צריכים לבדוק ריבוי גיאומטרי של 2. כי 4 הוא כבר מריבוי אלגברי 1 וגיאומטרי 1, את זה כבר עשינו.
אז בואו נתחיל מריבוי גיאומטרי של 2 במטריצה A. אנחנו צריכים לחשב n פחות הדרגה של A מינוס 2i. זה אומר 3 פחות הדרגה של המטריצה הזו, פשוט להוריד 2 מהאלכסון, מקבלים 3 פחות 2 שווה ל-1. באופן דומה נעשה עבור המטריצה B, נוריד מכאן 2 באלכסון, נקבל את המטריצה הזו, מטריצה מדרגה 1, 3 פחות 1 שווה 2. וריבוי גיאומטרי של 2 במטריצה C, n פחות הדרגה של C מינוס 2i. כלומר במטריצה הזו נוריד 2 מהאלכסון, 3 פחות דרגת המטריצה הזאת, זו גם מטריצה מדרגה 1, ולכן 3 פחות 1 שווה 2. זהו, שימו לב מה קיבלנו. עבור המטריצה A, ריבוי אלגברי של 2 גדול מריבוי גיאומטרי, ולכן A לא לחסינה. לעומת זאת, המטריצות B ו-C, שתיהן לחסינות, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי לכל ערך עצמי, גם עבור 4 וגם עבור 2. לכן, גם B וגם C דומות לאותה אלכסונית, ולכן מטרנזיטיביות הדמיון נוכל לטעון שגם B ו-C דומות לאותה אלכסונית, ולכן דומות ביניהן. D נפלה מהמשחק כבר בהתחלה, ו-A לא לחסינה, אז היא לא יכולה להיות דומה ל-B או ל-C. כי אם A הייתה דומה ל-B, היא גם הייתה צריכה להיות דומה לאלכסונית, כלומר ש-A לחסינה, אבל ראינו שלא. ולכן, לסיכום, רק B ו-C מטריצות דומות. זהו חברים, הפעם באמת סיימנו, אבל אנחנו נפתור את הרגילים בשיעור הבא. תודה רבה לכם.